שייכים או תקיפים מקומיים שגובים מיסים ומעבירים את הכסף הלאה. הדבר הזה הוא טוב פחות או יותר לכולם חוץ מאשר למסכנים שנמצאים תחת השייכים האלה. ואז מגיעה המאה ה-19, ובמאה ה-19 מגיע, יש פה כיבוש מצרי של אברהים פאשה, כן, מ-1830, ובין הרפורמות שהוא רוצה, מעוניין להנהיג, זה גיוס חובה לצבא המצרי וכן הלאה וכן הלאה. על הרקע הזה מתפתחת פה מה שנקרא מרד הפלאחים, או מלחמת הקיץ והימן, או כל מיני שמות שמסתובבים פה, ובית עיטב, שבו יושבת משפחת לחם, הוא אחד מהמקומות המרכזיים האלה, יושב שם השייח, גובה מכסים, והחיים שלו דבש. אבל הוא מסוכסך עם המשפחה ממשפחת אבו גוש, שאנחנו מכירים אותה ברכס אחד צפונה, שהמרכז שלה, או הכפר המבוצר שלה, הוא בצובה. אני אפתח פה סוגיים ותכף אני אחזור לזה. יש, בשנה האחרונה נחשפתי לספרות, לז'אנר, לא יודע, ספרותי של, מדהים, של ספרים שנכתבו על הכפרים שהיו פה. אז פתאום ראיתי לפני שבועיים בספרייה הלאומית ספר של 300 עמודים על צובה, כן? של מישהו מהכפר. לא היה לי לא סבלנות ולא חשק ללכת לקרוא אותו, אבל יש הרבה ספרים כאלה, מונוגרפיות שעוסקות בכפרים או בערים או בכל מיני דברים כאלה, שכתבו אנשים שיצאו משם. אז מה? הספר הוא עכשיו. הוא ספר מעכשיו, הוא ספר שעכשיו בצוגת הספרים החדשים בספרייה הלאומית. אוקיי, עכשיו ספר חדש, ואם הוא נכתב, אז מי שכתב אותו כנראה יודע כתוב. כן, כן, באנגלית, בערבית. בערבית, הכל בערבית. כמויות של חומר, כן? הספר היסודי הוא ספר שנקרא בלעדון הפלסטין, שכתב אותו דבח. זה אנציקלופדיה של כל היישובים בארץ ישראל, שכתב אותו מישהו מיפו, אנציקלופדיה מדריך ישראל כזה. המון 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 חומר, אבל זה לא מעודכן. הספרים האלה הם ספרים שמביאים סיפורים, נתונים, מפות, תעודות, הם ספרים מעניינים, כלומר יש בהם לא מעט חומר, צריך בשביל זה הרבה מאוד סבלנות ומוטיבציה ולשבת ולקרוא את כל הספרים האלה, כי הם רבים, אבל הם באמת נותנים תמונה נוספת של כל מה שאנחנו מכירים פה בארץ. בכל מקרה, צובה, כן? גם כן מקום שבהחלט אם אתה רוצה לשבת ולשלוט, כן, במקום לשבת באבו גוש שם למטה, אתה יושב בצובה למעלה על ההר, ושם יושבת המשפחה, והם, כן, משפחת לחם מבית איתב נחשבת למשפחה קייסית, משפחת אבו גוש נחשבת למשפחה ימנית, שיהיה להם לבריאות כל הדברים האלה, כן, אלה מושגים מראשית האסלאם, שאיכשהו עוברים אקטואליזציה במאה ה-19. ויש פה עוד משפחה שיושבת בבית נטיף, שנמצאת פה מערבה מכאן, שגם היא משפחה, שייכת למשפחת לחם, והם רוצים לקחת את הזיכיון, הם רבים אחד עם השני, תכלס, מלחמות מפה ומשם, עד של העותמנים שחוזרים ב-1841 נשבר, והם לוקחים את השייח מפה ואת השייח מבית נטיף וזורקים אותם בכפריסין, ומאז יש פה איזשהו סוג של שקט, שקט, כן? לאחר מכן אנחנו כבר נגיע לתקופה היותר מודרנית, התקופה של המנדט הבריטי. תקופת המנדט הבריטי,
אין פה יותר מדי פעילות, אתם רואים, אנחנו נמצאים פה בכפר, או ליד כפר. אין אליו כביש למשל, כן? אלה מקומות באמת נידחים, כן? בהרבה מאוד מקומות, גם בתקופת המנדט, יכול להיות שהכביש היה משובש וכן הלאה, אבל היה כביש, הייתה גישה, היה זה, זה. סוף העולם שמאלה, באמת, באמת מקומות מאוד מאוד נידחים. והם חיים את חייהם. עד 1948 מלחמת השחרור, אז שוב, צפונה מכאן יש את כל הנושא של פרוסדור ירושלים, מבצע נחשון, כל מה שקורה במרחב קסטל צובה קורה ממש בשלבים הראשונים של מלחמת השחרור. מאידך, כשאנחנו מגיעים למקום הזה, הוא משוחרר ב, איך קוראים לזה, במבצע אל ההר בסוכות תפשינטט, אוקטובר 1948. זה מבצע מאוד מעניין, כלומר, זה מבצר שתפקידו היה להרחיב את פרוסדור ירושלים, כן? אנחנו, אם אנחנו חושבים במושגי מלחמת השחרור, הצפונה מכאן, כמו שאמרנו, אנחנו מדברים על השטח שנמצא מצפון למסילת הברזל, מצפון לנחל סורק. ככל שאנחנו נמצאים שם, זה כבר שטח שנמצא בידיים ישראליות, אבל עושים פה איזושהי הרחבה וכוללים פה את עמק האלה ואת האזור הזה, כאשר הולכים והולכים מזרחה, וסיפור נורא מעניין, הולך בקלות, כלומר המבצע הזה על פניו הולך בקלות, מגיעים לחוסן, תושבי חוסן כבר בורחים מהבתים שלהם, כובשים את חוסן, ממשיכים מזרחה. המטרה פה היא, מעבר להרחבת הפרוסדור, זה סילוק הכוח המצרי המשני שהיה בארץ ישראל, בארץ ישראל במלחמת השחרור. כן, היה צבא מצרי שהתקדם דרך מישור החוף, צפונה, הגיע לגשר הדלום, נתקע בכיס פלוג'ה וכן הלאה, אוקיי? ויש את הכוח השני שעולה מבאר שבע, דרך דהריה, חברון, ומגיע לגילו. האחים המוסלמים. כן, האחים המוסלמים. הם גם כן מגיעים לפה. אז זה גם כן כדי לסלק אותם. לכבוש את בית לחם ולא הלך. מה? אחרי שהם כבשו את האזור הזה של דרום הפרוזדור, הם ניסו לכבוש את בית לחם וזה לא הלך. אבל היו מחשבות על לכבוש אפילו את גוש עציון, לא? אוקיי, נכון. היו מחשבות לכבוש גם את גוש עציון וגם את בית לחם וגם כל מיני דברים כאלה. אבל יורדת מפקודה מבן גוריון להפסיק. להפסיק ולסגת. עכשיו, לא ברור למה, אבל הוא לא רצה להסתכסך, חשב שבית לחם חשובה מדי לנוצרים ולא רוצה לעשות, לא יודע בדיוק מה, הפלמח היה, או אנשי הפלמח שהיו פה עדיין, היו מאוד מאוכזבים, הם כן רצו לחזור לגוש עציון, הם כן, ובכל זאת עוצרים כאן, באיזשהו מקום כנראה שכבר היה סוג של הסכם לא חתום עם הירדנים, שאנחנו מגיעים עד כאן ואתם לא מתערבים או משהו מהסוג הזה, ובזה העניין הזה נסגר. בכל מקרה, האזור הזה הספציפי שבו אנחנו נמצאים כרגע, ב-1948 עובר לשליטת ישראל, וככה מרחיבים את פרוסדור ירושלים, ואחר כך יש כמובן את מלחמת ששת הימים, והשאר את שאר הסיפור אתם מכירים. זהו, אנחנו נעלה מפה למצודה. לפני שנעלה, מי שרוצה לשאול שאלות, זה הזמן. כל התקופות שהיו פה, נושא של מים, רק צריך לוודא שכולם איתנו, שלא מישהו יישאר פה עכשיו בכניסת שבת. נושא של מים. מים פה בכל המקומות האלה זה מי בורות. כלומר, מה שאתה מצליח לאגור זה מה שיש לך, לא משהו לכתוב אליו הביתה. לא היה צריך לפתור להם איזה מאגרים או דברים. כן. על החידוש חודשים. בעונג רב. אני מסכים עם האג'נדה הזאת, אבל זה בסדר. בסדר, אין שום בעיה, בעונג רב. שלום לכולם, רק דקה. כן. שלום לכולם, רק דקה, קוראים לישראל. הנה, אז מיקי דיבר על הניסיון לזהות את עין תו. לזהות את עין תו. פה,
והשיקול המרכזי שהיה לו, למעשה היו לו שני גרסאות לחוברת שלו, הוא באופן כללי פה הולך לחדש בחזרה את המסורת של חידוש החודשים. יהודה עציון. שהזכירו אותו פה, גם מיקי הציע אותו, והוא הוציא את החוברת הזו בשתי מהדורות. במהדורה הראשונה הוא הלך על ההצעה של מיקי, של אבי עונה, שהתבססה על מפת מדווה, וההצעה שלו הייתה על יד קריית אונו. במחשבה שנייה, אז הוא שינה את דעתו עם עוד כמה היסטוריונים, בגלל שהשיקולים של חידוש החודש הם דורשים מקום גבוה. להקים בית ועד לקידוש החודש בקריית אונו, שזה מקום נמוך, בזמן של שעיריית הלבנה, למי שמכיר, זה צריך להיות ממש בעשר דקות, רבע שעה אחרי השקיעה, שרואים את הבננה הקטנה של הירח, ולכן המקום הגבוה הוא מקום יותר מתאים. מה עוד שצריכים לזכור, שמפת מדווה, שהיא הייתה הבסיס לזיהוי הראשון, היא מפה מהמאה השישית, ואנחנו מדברים פה עכשיו על רבי יהודה, שמדבר עם רבי חייא, שזה מהמאה השלישית. יתר הדברים, דוברים פה על ספר הישר, והבוחר יבחר. חבוד, כן, זה לא... לא, בעונג. חלק נעשה וחלק נשמע. אני רוצה לומר לך, איך אתה תקפיץ למערבה? אוקיי, אפשר לרדת לזה. רגע, רגע, רגע. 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 רגע, רגע.
אם פה בחורבת בית עיטב באופן עקרוני מדובר בבית חווה מהתקופה הצלבנית שיש לו תוספות עותמניות די רבות. הוא נמצא מעל נחל דולב שנמצא פה מתחתנו, מעבר לנחל דולב אנחנו רואים את נסרים, ואם אנחנו מסתכלים לכיוון דרום ומזרח אנחנו רואים את הר חברון ואת כמר חברון. אז אפשר פה ממש לראות איך אנחנו נמצאים בשטח נמוך יחסית. תתקרבו, תשמעו, נמצאים שם אם מול הרוח יהיה לכם קשה מאוד לשמוע. אני יש מגבלות גם למערכת הגברה. אפשר לראות את כמר חברון שעובר שם עם היישובים של גוש עציון והיישובים שנמצאים מדרום לגוש עציון שהם הרבה יותר גבוהים, ואז יש ירידה ולכיוון שלנו, כאשר הירידה הזאת מסתיימת בציר של כמר רמאללה שאתם יכולים לעשות אותו מנס הרים שנמצאת מצפון לנו, מימין למי שנמצא על המבנה, והוא יורד פחות או יותר, אפשר לראות את זה, לכיוון עמק האלה, לכיוון הקצה של מה שאנחנו רואים שם בתור של רמת בית שמש. כן, רמת בית שמש, מי שרוצה לקבל פה את הפרספקטיבה, אנחנו רואים בצד שמאל את הקצה שלה, ואת בית שמש עצמה אנחנו רואים בצד ימין, וכל השטח הגדול הזה הוא תחת שיפוטה של עיריית בית שמש. מערבה מכאן כאמור רואים את בית שמש, מאחורי בית שמש אנחנו רואים באופק, באובך, את קריית גת, את השפלה, כן, אנחנו רואים את המעבר מהרי יהודה אל עבר השפלה, אל כל האזור של הטילים שנמצאים בקו המגע. אני רואה את תל הזיקה, רואים אותו שם? זה הזיקה, נכון? זה הזיקה, נכון? כן. כן, רואים אותו יפה, ועוד כמה טילים שנמצאים שם על, על קו המגע שבין השפלה לבין נהר. אם ממשיכים מערבה מבית שמש העיר, החלק הוותיק של בית שמש, אנחנו מגיעים לאזור של המפתח של נחל סורק. צריך לומר שתי מילים על הנחל הזה לפני שאנחנו ממשיכים. נחל סורק הוא נחל גדול, הוא מתחיל באזור, כן, של מתחת לנבי סמואל בית חנינה, והולך במקביל לקו השבר, כלומר לציר הכמר. כלומר, אם יש לנו פה את הציר נסרים, אז אנחנו יורדים לאורך איך קוראים לזה, עמק הארזים, בית זית, פחות או יותר איפה שעובר הכביש לסטף, מתחת שמה, ואז מתחבר אליו פה למטה נחל רפאים שיוצא מתחנת הרכבת בבקה, ומתחבר פה, ופה יש לנו באמת, הוא הופך לנחל סורק הגדול, כאשר הנחלים שמדרום, נחל דולב, נחל המערה ונחל זנוח, מצטרפים אליו בקו, פונים צפונה. כלומר, נחל זנוח שנמצא מגמה אחת דרומה מפה, אוסף, פונה צפונה ואוסף אליו את נחל מערה, נחל דולב, וכולם נשפחים שם בעמק הגדול שמתחת לתל צורעה באזור בית שמש. ושם הנחל נפתח והופך להיות נחל סורק של השפלה, שהוא קצת אחר מבחינת המבנה שלו ומבחינת משטר הזרימה שלו. כן, אני כשאומר משטר הזרימה אני לא מתכוון לביוב, אני מתכוון למשטר הזרימה ההיסטורי שלו. עובר אחר כך באזור יבנה ומשם אני יוצא לים באזור פלמחים של ימינו. שם מולנו, בית שמש. רגע,
זה מה שאמרתי קודם, שזה רמת בית שמש וזאת בית שמש הוותיקה, ובית שמש היא כזאת ענקית לשאלת כל מי של... לא, גרתי שם, אבל לא צריך לראות את זה כמקום כזה ענק. אגב, אם תסתכל ימינה יותר, ממש בקצה רואים את העיר מודיעין. איפה שאתה גר עכשיו? נכון. כן, אכן נכון, רואים גם את מודיעין. רואים... כן. טוב, את מודיעין אני מזהה. כן, אני רואה את מודיעין ואני... לראות את בית ג'ימל. את בית ג'ימל אתם רואים? אני חושב שהוא בשטח מת מבחינתנו, אבל אנחנו רואים לדעתי גם כן את, איך קוראים לזה? את לוד רמלה, ושם בצד ימין מאחורה זה בהחלט יכול להיות דברים כמו פתח תקווה, תל אביב, בת ים. נחל כיסלון הוא מגמה אחת צפונה. כלומר, נחל כיסלון... מה? הוא מעבר לנחל סורק, הוא אחד צפונה. כלומר, שתיים צפונה. פה יש לנו נחל דולב, נחל סורק, נחל כיסלון. כן? ואז יש את השלוחות הבאות, הן כבר מתנקזות על ידי נחל איילון. כן, נחל... כיסלון, אבל הוא בעצמו... הוא מתחבר לנחל סורק. כן, אבל איפה שעובר כביש אחד כבר מתחבר לנחל איילון. כלומר, יש פה את הרכס, וגם אגב, נחל איילון, אפשר לראות שגם הוא עובר במקביל לציר של הקמר, את עמק איילון, השלוחה הצפונית שלו, שהולכת למקומות כמו בית נובה ואחרים, הולך בקו צפון דרום ורק אחר כך פונה מערבה. טוב, אני מציע שתעשו פה, אי אפשר לעשות פה סיור של ממש בתוך המתחם הזה עם קבוצה בסדר גודל שכזה. כן, מה? בטח, כן. רציתי להוסיף הקשר להסבר הקודם שלך ולפה. בהסבר הקודם הזכרת את בית נטיף, שיחד עם החורבה הזאת הוגלתה במרד הפלאחים. עכשיו הזכרת את רמת בית שמש. שביל ישראל פעם עבר בבית נטיף, ובגלל ההתרחבות של רמת בית שמש הוא עובר לתל סוחו. טוב, בסדר. טוב, יש גם אנשים בעולם, צריך גם בהם להתחשב מדי פעם. אני יודע, אבל שבזכות רמת בית שמש מתגלה שם הרבה כנסיות עכשיו. ניקי. כן. בקימרון שבחלק התחתון של ה... אז יש שם, בקצה שלו, יש פתח. זה פתח למים או שזה ערובה, או סוג של ערובה שהיה? אני צריך לראות את זה. תראו. זה קצת בעייתי לעמוד פה ולדבר על הבנייה הצלבנית, כי כמעט לא רואים פה שום דבר, אבל מה שיש פה, יש פה מבנה של מבנה חצר, שיש פה ארבעה כמרונות, אחד בכל צד, וחצר באמצע, בגלל זה קוראים לזה בית חצר, ולדעתי הפינה פה היא פינה צלבנית. אני צריך להסתכל עליה עוד פעם. מי שמעוניין בפרטים על המקום הזה ועל אחרים, צריך להזכיר, יש עבודה מדהימה שעשה חוקר בריטי בשם דניס פרינגל. הוא כתב ארבעה כרכים שבהם הוא תיאר את הכנסיות של ממלכת ירושלים הצלבנית, יצא בקיימברידג' בשנים 1993 עד 2008, והוסיף על זה כרך דק יותר של המבנים הלא דתיים של הצלבנים. בין היתר הוא כתב פה על בית איטב, יש לומר שהוא כתב מעט, אבל כמו שאמרתי, רואים מעט, המקום לא נחפר, ומה שרואים זה מה שאפשר להגיד, וכמו שהזכרתי, יש פה הרבה מאוד דברים שהם תוספות מהתקופה העות'מאנית, הוא בספר שלו צרטט את
איך נקרא לזה, את התוכנית של המקום, אבל הרבה מאוד אין שם. כי פשוט לא, המקום לא נחפר ולא נכתב עליו שום דבר באף אחת מהתקופות הקודמות. יודעים איפה מתחילה המנהרת מסתור? לא, למטה? לא, יודעים איפה היא נגמרת. כלומר, יש פה מחילה. יש מחילה שמתחילה בעין חוד, שאנחנו הולכים לשם. יש כאלה שטוענים שהיא מחילה שמגיעה ל... למבצר, אבל אף אחד לא גילה אף פעם את המוצא שלה. כלומר, ככל שידוע לי, וכל הדברים האלה הם השערות טובות, כל ההשערה פה היא טובה כמו כל טובה ההשערה האחרת. כן. אם הצלבנים שלטו בשטח ללא איומים, למה הם הולכים מבחירת מסתור? מי אמר שזה צלבני? איפה אנחנו ממשיכים מפה? מפה אנחנו נעשה סיבוב, בוא אני אגיד את זה. כן. אנחנו נעשה סיבוב קצר במבנה הזה, ולאחר מכן אנחנו נרד לעין חוד דרך השביל האדום. שיגעון. לא, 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 זה מה שאתה רואה פה לדעתי, אתה רואה חלק מאזור התא.
הוא אמר למשפחה, הם קירו את החברה, בכסף הזה, שנשאר במשפחה, המשפחה תבדל את הפרוס הסגוטו. אני עדיין מבקשת, בוא נדבר איתם בצלבור, השם יעזור. באיזה שכונה זה? בדקל ג' היית 3 שנים ראשונות בדקל. שמה יש את הברוכה? אני 26 שנה לבית. אבא, מה זה דבר? בואי, נשכם בצל. טוב, פה למטה מי שמעוניין לזחול קצת את פה או איזושהי מחילת מסתור, אבל באמת אלה מסוג הדברים שצהל לא אחראי עליהם, כן? כל מיני קוצים, נחשים, עקרבים וקרציות, קחו בחשבון את הפרמטרים האלה. אנחנו נמצאים פה ליד מעיין, אחד מהרבה מעיינות שכבה עם נקבע שנחפרו באזור הרי ירושלים. ואני אומר פה, אני מניח שאתם מכירים את כל הנושא הזה של חקלאות שלחין, אני לא אכנס פה יותר מדי לעובי הקורה בעניין. קודם לכל, לפני שאנחנו מדברים על הדברים האלה, גם כשלא רואים את המעיין, ופה רואים יפה ורואים את הנקבע, את הפירים של הנקבע שהולכים לראש, שהולכות לראש המעיין, כן, למרבה הצער, צודקים, הם סגרו, כן, זה אחריות שלהם אם חלילה משהו קורה למישהו פה בפנים, אבל יש פה מחילה מאוד מאוד יפה שאפשר להיכנס אליה פנימה לתוך המעיין הזה, ופה רואים באמת את ההבדל בין מקום שיש בו חקלאות מדרגות סבירה לבין מקום שאין בו דבר כזה. כן, אז נכון שיש פה עץ אלון יפהפה שאנחנו יושבים בצילו, ומי ששאל אותי קודם על עץ אלה, אז יש עוד אחד פה מאחורה, ממש מאחוריכם, אתם יושבים מתחתיו, אפשר לראות שהעלים נגדים, תסתכל על מאחוריך, העץ מאחוריך מעליך, זהו בדיוק אלה ארץ ישראלית. אבל בה בעת יש פה עצים כמו שקד, רימון, תאנה, אגוז ראיתי פה, ועוד כיוצא באלה עצים שהם עצי תרבות שאנשים עיבדו אותם. כלומר, כשאנחנו עמדנו בסופלה ואמרתי לכם, רבותיי, אין פה עצי מטע, אז אין שם, החקלאות שם לא ממש התפתחה. לעומת זאת, כשאתם רואים פה את התאנה היפה הזאת, עם הגזע הכל כך יפה פה, ואת הזיתים, ואת הרימונים, ואת השקדים, ברור שמישהו פה טרח ובנה. עכשיו, אני רוצה לומר עוד מילה על בית עיטב. בית עיטב, לפי המפקד הבריטי של 1945, היה כפר עם יותר מ-600 תושבים. כלומר, כפר לא מאוד קטן. כשאנחנו מדברים על מימדים של כפרים פה באזור, שרובן כפרים קטנים, אז בית עיטב נחשב לכפר גדול. 600 תושבים, כן, הנתונים האלה הועלו לרשת כבר לפני די הרבה זמן, אפשר להגיע אליהם בקלות. כמה תושבים היו במפקדים הבריטים ב-45, ב-31, 1922, בכל מקום ואתר הדברים האלה קיימים, וכאמור בית עיטב כפר גדול למדי, כמובן, כמו שאמרתי, מנותק מהציוויליזציה באופן מוחלט, כן, אין כביש, היקפנו אותו לגמרי, וידנו שאין אליו כביש, דרך הגישה הנוחה, הייתה הדרך שבה הלכנו, אותה דרך עפר,
ואז שם כשהיה את הפיצול בין השביל הכחול לבין השביל הירוק, אם פניתם ימינה, זאת דרך המלך במרכאות, שפעם אם היה לך ג'יפ יכלת להגיע לשם. אבל באופן עקרוני באמת מדובר על כפר שהוא כפר נידח, בלי כביש, בלי חשמל, בלי מים זורמים, כלומר באמת השוליים של השוליים מבחינת הפיתוח, וזה לאורך כל תקופת המנדט. ובכל זאת כפר די גדול שמבוסס על חקלאות, שהחקלאות יושבת למטה. עכשיו אני רוצה לדבר טיפה על הסיפור הזה של הכפר למעלה. אמרתי לכם שאני מאוד אזרחי בתפיסת העולם הגיאוגרפית שלי. כן, יש לנו בארץ לא מעט כפרים שהם מה שמכונים כפרי כיפה, הם יושבים בראש הר. אחד מאוד יפה שאני מכיר כבר צפונה מפה, אני יודע מה, רס קרקר, מי שראה אותו. אז לא מה שאתה רואה, מישהו שם הושיב את הכפר על הכיפה. תל. מה? תל יד שכם. כן. ויש עוד כמה כאלה, אבל הכפרים, ובמיוחד הגדולים שבהם, הם לא, הם למטה. וזה נובע מסיבה שהכפרים צריכים בראש ובראשונה, אנשים צריכים להתפרנס. ולמעלה יש סלעים ולמטה יש אדמה. למעלה יורד גשם, אבל המעיינות נובעים למטה. ופה, ואני מכיר את זה באופן מאוד מאוד מובהק בכפרים בגליל, ששם זה ממש בכל הכפרים הגבוהים בגליל, כן, בפקיעין, בגוש חלב וכל המקומות האלה, רואים שהכפר נמצא מעל לקו המעיינות. המעיינות לא משמשים לשתייה, הם משמשים להשקיה. מים באים מבורות. עכשיו, כדי שתבינו במה מדובר, כן, אז מדברים על זה שהיום אנחנו פותחים את הברז ומים יוצאים והכל סבבה, כן? כמה מים משתמש בן אדם ביום? תקופת המנדט הבריטי, 10 ליטר ביום, זה היה תקופה בירושלים. נכון. בין 25 ל-75 ליטר. נכון, אנשים היום משתמשים כמעט בלי חשבון, שוטפים את הרצפה, שוטפים מכוניות, עושים אלף, ממשקים גינות, כל מיני דברים מפה ומשם, שאנשים שחיו במקום כזה לא היו מעלים על דעתם לעשות את זה. הם התרחצו לעתים נדירות, היה, כן, אתם יודעים, להיטהר לפני תפילה מוסלמית אפשר גם כן על ידי חול, לא חייבים מים, כן, יש פה את ההבנה שלא תמיד יש מים בשביל הדברים האלה. אז הם התרחצו לעתים נדירות, הם שתו והם בישלו במים, ובזה פחות או יותר הסתכם התצרוכת שלהם. כלומר, בן אדם באופן ממוצע צרך גג 10 ליטר מים ביום, והמים האלה הגיעו מבורות, והבורות האלה היו מעופשים, כן, ובתקופה כמו עכשיו, ובטח שבתקופה כמו אוגוסט, ספטמבר וצפונה, לפני בוא הגשם, המים האלה היו מעופשים, מלאים בכל מיני חיות ודברים מהסוג הזה. לא היה פשוט לחיות במקומות האלה, אבל את המים הזורמים הם נתנו לחקלאות, הם נתנו לגינות שלהם, כן? עכשיו פה כמובן יש גבול למה שאפשר לגדל במקומות האלה, כן? החקלאות בעל, אם בכלל הייתה פה, כן, יש פה את העצים, העצים קיבלו את המים שלהם מהגשם, ויש פה למטה בוואדי, איך קוראים לזה, בנחל דולב, יש טרסות שהן יותר רחבות שיכלו לתת להם כל מיני דגנים, אבל בסך הכל מדובר ביישובים שהייתה להם כלכלה נורא נורא בסיסית, מבוססת על כמות מאוד מאוד קטנה של מים, ואת החלק של המים שהם השתמשו בו, היה להם את הם שתו מי בורות, ומה שעשו פה בעיקר, בעיקר, בעיקר ירד לצובת השקיה. בימים הטובים ההם, שעוד אפשר היה לעשות את המסלול המלא של נחל המעיינות באזור בתיר, אני לא יודע מי מכם עוד הספיק לעשות את זה, אבל היה, ישב שם איזשהו זקן
עם מעט מאוד שיניים, שהתפקיד שלו היה לחלק את המים לחלקות השונות. בנחל פוקין רואים, בוואדי פוקין. כן. כן. היה מפתק. כן, אז הוא נותן, אז יש את הדבר הזה, וכל אחד מקבל כמות מים מאוד מאוד מוקצבת, כי בסך הכל מדובר פה על מקומות שיש להם כמות מים מוגבלת לצרכים האלה, בעצם לכל הצרכים. לא בסטאפ יש חלוקה של מים. כן, אבל אתה לא רואה את הבן אדם שיושב ומחלק אותם. שם ישב איזשהו איש, וזה היה התפקיד שלו בחיים. אני ראיתי אישה. מה? כשאני ראיתי, זו הייתה אישה דווקא. אוקיי. טוב, זה בימינו. אתם יודעים, הפמיניזם. משהו כמו 10 שנים. מה, בוואדי פוקין? כן. אוקיי. בסדר. הקדמה מגיעה גם כן לשם. היא הסיתה לשדות שלה, זה יכול להיות. אמרתי, הפמיניזם הגיע גם לשם. אוקיי, אנחנו נתגלגל מפה מזרחה בעלייה מתונה חזרה לכיוון הכביש. השאלה שמדובר על האדמו"ר בעצם אי אפשר להיכנס שם היום? פה? לא. רגע, איפה המערה? יש פה גישה ל... אלה שהביאו פלסטין. איפה הכניסה למערה? מתי, מה קרה לרשבים פה? מה? לפני שאנחנו הולכים למערת מסתור, לפני שאנחנו ממשיכים למעלה, למי ששם לב או לא, אחרי תשעה באב, יש לנו טיול להר עיבל. קיבלתם על זה מייל, פה יש טיק-צ'ק באוויר, וגם בעזרת השם מתחילים בקרוב סדרה של טיולים בגוש עציון. בכל שביל הגוש, בעצם ארבעה סיורים, אפשר להצטרף לכולם, לחלק מהם, מאוד מאוד מומלץ. תודה. שיהיה שבת שלום לכולם.